מושג מה חלום של השם. מה בדיוק המהלך של התפילה? מה הגדול של התפילה? ומה אתה מספר לשם הקרה פה? ויש לי חולה בתוך ביתי, מה אתה מספר לו כבר? הרי הוא חיה אותו כל רגע ברגע, הוא יודע את המינון שלו פי מיליון, והוא יודע את הרי הוא עושה את המינון הזה. השם הוא רחום בחדר מדי. כמו שאדם חי, מה שהוא חי הוא לא מרגיש את עצמו, נכון? מה שהוא חי. וחי ברכות של התפילה זה גם כנגד האדם שהוא חי. מישהו מתפלל חי ברכות, הוא נקרא חי, מישהו לא מתפלל חי ברכות, הוא לא נקרא חי. כיוון שהוא חוץ לחיים, כיוון שלא יודע מה המתכון של החיים, הוא לא חיים. אתה יודע כמה שקר צריך להיות בעולם כדי להסתיר את האמת? כי האמת היא פשוטה לכולם, מצד הספר. אני אשאל את השאלה אם זה אמת כזו פשוטה, למה אנשים לא מתייחסים אליה? העולם עכשיו הוא נמצא במצוקה של העולם, תשמע, המשיח עומד להתגלות, והאמת עומד להתגלות, איך אני אתגלה יחסית מעמד? השקר מתחיל לפחד, החושר מתחיל לפחד. השקר שלי, תשמע, המשיח כבר הפרויקטור מגיע, מתקרב, אני החושר מתפזר. זה פרויקטור אדיר ונורא, לא יכול לעמוד בזה. מתחיל לגייס את כל הגיוסים שלו, תבוא, משקר, משקר, תבוא, תחזיק את השקר פה, עושה צו 8. יוצא עכשיו שמה שהשקר מתגבר, זה רק סימן לגילוי האמת בו. כי הוא מתחיל להתפזר. לכן תספר לו שם, לכן תספר לו שם. Okay.